10 דברים שאסור לעשות עם סוללת ליפו. סוללת ליפו היא כלי עוצמתי שמספק ביצועים מתאימים, אבל שימוש לא נכון בה יכול לסכן אתכם ואת הבית שלכם. הסרטון הזה נועד למטרות מידע בלבד, וכל פעולה שתבצעו בעקבותיו היא באחריותכם הבלעדית. הקפידו תמיד לפעול בהתאם להוראות היצרן ולשמור על כללי הבטיחות. אז בואו נעבור יחד על 10 דברים שאסור לעשות עם סוללת ליפו כדי לשמור על הבטיחות שלכם. לעולם לא תשאירו סוללת ליפו ללא השגחה בזמן הטעינה. אם משהו משתבש כמו התחממות יתר או קצר, אתם חייבים להיות שם כדי למנוע אסון. אל תטעינו את הסוללה מעבר ל-4.2 וולט לכל תא. מתח גבוה מדי עלול לגרום להתחממות, להתנפחות ואפילו לפיצוץ. השתמשו אך ורק במתן חכם שיודע לאזן את התאים. אל תטעינו את הסוללה בקצב גבוה מדי, לא לעבור קצב של C1, ומומלץ להישאר אפילו בקצב של חצי C. טעינה מהירה מדי עלולה לגרום להתחממות יתר, לקיצור חיי הסוללה, להתנפחות ואפילו להתלקחות. תמיד בדקו את הוראות היצרן והטעינו בהתאם להמלצות. אל תטעינו סוללת ליפו בסביבת דליקה או על משטח דליק או בסמוך לסוללות. תמיד תטעינו במקום בטוח, בארגז חסין אש ייעודי לכך. אל תרוקנו את הסוללה מתחת ל-3.7 וולט לכל תא. זה פוגע בסוללה ויכול לגרום לנזק בלתי הפיך. אל תשתמשו בסוללה שנפלה, התנפחה או נראית פגומה. סוללה כזו היא סכנה אמיתית מהתנפחות. לעולם אל תחברו את הכתבים של הסוללה זה לזה. קצר כזה עלול לגרום לסוללה להתחמם במהירות, להתפוצץ או לעלות באש. תחסנו את הסוללה במתח נכון. אל תחסנו את הסוללה במתח גבוה מדי או נמוך מדי. שמרו אותה במצב אחסון של 3.8 וולט לכל תא, ובמקום מבודד, קריר וחסין אש. אל תחסנו את הסוללה באזור חם, לח או חשוף לשמש ישירה. חום ולחות פוגעים בבטיחות הסוללה ובאורח החיים שלה. זכרו, עבודה נכונה עם סוללת ליפו שומרת עליכם, על הסובבים אתכם, על הציוד שלכם, על הבית שלכם. אם יש לכם שאלות או טיפים נוספים, שתפו בתגובות. נתראה בסרטונים הבאים. שיהיה אחלה יום.